פעילים כפרה, פעילים כפרה, פעילים הם חניכים כפרה, חניכים כפרה, חניכים פעילים כפרה, פעילים כפרה, פעילים הם חניכים כפרה, חניכים כפרה, חניכים. לא קם בבוקר אחרי הפוקר, אף חתי לא מעיר, כולם מכבדים אותי, לובש את העניבת פעיל, הולך להנהגה לוקח אבל אני לא מחזיר, יש וייבים באוויר, לוקח את השימי ומגביר. אין לי חניכים, אך בזמן שכולם מדריכים, רשימה של מצרכים, ארגנתי לשבת חולצים, כוס פטל עם האחים, מרוקנים את הפחים, מסתובב במחנה ומרביץ לחניכים. כל היום בשנץ, אתה רודף אחרי חניך, אני ממשיך את השנץ, מחזיק את המפעל, בלעדיי הכל נכשל, מודה למרכזים שלא קיבלתי הדרכה, אני פעיל כפרה. לך תשאל את כולם בשכבר, מי סוחב אותם על הגב, 24/7 כל השנה, אני עובד כמו מכונה, מי ששר במוס במסדר, אני נודר הוא לא קם מחר, התעייפתי הולך לישון, אבל קודם כל פזמון. פעילים כפרה, פעילים כפרה, פעילים הם חניכים כפרה, חניכים כפרה, חניכים פעילים כפרה, פעילים כפרה, פעילים הם חניכים כפרה, חניכים כפרה, חניכים. ברנסקי הבוגד, עברת לאויב, עכשיו אתה סובל. בוהו. אם אתה מתחרט זה לא משנה, הצוות שלנו פול. עשיתי סוויט של פעילים, עכשיו החיים שלי סוויטה, מוציא טונה מהסליק ובכיס, כוס חד פעמית, מקבל את האסיסט ומנחית, כולם מרימים כוסית. פעילים במחסן לא הולכים לישון, פתאום נשש מקום ראשון, פעילים שבטה לא מביאים את הטון, פעילים על הביט אז תתנו כבוד. לך תשאל את כולם בשכבר, מי סוחב אותם על הגב, 24/7 כל השנה, אני עובד כמו מכונה, מי ששר במוס במסדר, אני נודר הוא לא קם מחר, שיר פעילים ישב תלון, טוב יאללה ביי, אני הולך לישון. שלום, כאן ליאור קליגר. הידעת? ברווזים רואים בכל הכיוונים, כי יש להם עיניים משני צידי הראש. אבל הם לא ממצמצים בו זמנית. כל עין ממצמצת בנפרד. אז לפעמים הם נראים כאילו הם קורצים לעצמם.